שלום, עם מי אני מדבר? בחמ"ל. אני גיא, עם מי אני מדבר? עם החמ"ל, יובל, עם יובל מהחמ"ל. אהלן יובל, שלום. אני מקשר לברר, אני יודע שאני צריך לעבור היום בדיקת קורונה כדי לצאת מחרתיים מפה, אמן. רק לברר מה קורה עם זה, אם כולם מיודעים לעניין וכו'. איזה חדר אתה? 810. כן, אתה בסדר. אתה עובר בדיקה היום. מתי זה אמור לקרות באופן עקרוני? אה? מתי באופן עקרוני זה אמור לקרות? לא יודעת מתי מדע יבואו, משהו כמו 11-12. אוקיי, בסביבות הבוקר בעיקרון. כן. בוקר צהריים. טוב יובל, הרבה תודה שיהיה לך, שכם טוב. צ'או. אחלה. שלום. שלום. אז עם מי אני מדבר? יוחאי. היי יוחאי. תודה גדול. ועליו, ועד לא. וסיימנו. זהו? רק אחד? וזה המספר דגימה, אם אתה רוצה. תודה רבה. שלום, היית אלוף. גם אתה. ביי בינתיים. ביי. אלוף.